وكما شو عمرين لعنيان الدارات نشين بس لكم مير هل تيه سدي كربين كذول هروي شاتو بعد النهار ومير جبال أصول لقاعد النشين ونتن الجوع אז אומרים לו, אל תהיה צדיק הרבה, אתה חייב לקפוץ ולהציל. אז הנה ראיה שאין הדרת נשים. חוץ מזה אמרנו בשבת, שיש ראיה מן הפסוק, שאנשים צריכות לשבת לפנים האוטובוס, שנאמר, כל כבודה בת מלך פנימה. וגם זה דבר לא ברור מה שהם עשו עם הדרת נשים השפיות האלה. אמרו שהבחור הזה שאמר לאישה ללכת אחורה, הקורבן הראשון שאמר תלך אחורה, אז מאשימים אותו בהטרדה מינית. הטרדה מינית זה רוצה שאתה רוצה לדבק באישה, לא כשאתה אומר אתה עופי מפה. צריך היה להאשים אותה בהטרדה, כי היא באה אליו, היא נדבקה אליו, היא נכנסה לתחום שלו, אז היא הטרידה אותו, לא הוא הטריד אותה. אבל מה זה מעניין את השופטים בכלל? הציע משהו חדש. הם החליטו עליהם, אז זהו, אז זה לא משנה. הרב, היא אמרה שזה הטרדה בגלל שהוא אמר לה מילולי, בגלל עצם מינה. היא הציעה משהו חדש, היות והוא ידע שהיא אישה, הוא אמר לה מילים, כאילו עצם זהותה בגלל המין שלה זה נקראת על המילים. סתם המצאה חדשה שלה. אמרתי, זאת אומרת, אם הוא יאמר לה, תלך אחורה, הוא לא היה בטור. זה שהוא נכשל בלשונו. זה טמטום. אמרתי. זה התקשר הזה בלשונו. אז מהיום לפי השופטת, צריך לדבר לנשים בלשון זכר. ואז אתה פטור בכל העניינים. כל העניין זה בעיית המין, שאתה מכנה אותה. אבל אני לא מבין מה הרמאות הזאת. צריך לעצור את כל שחקני הכדורגל ואת כל השופטים, את כולם, הרי הם משחקים בהדרת נשים. למה יש קבוצות כדורגל לגברים לחוד וקבוצות לנשים לחוד? למה כדורעף לחוד וכדורעף לחוד? למה כל ענפי הספורט לחוד? למה השירותים בכנסת, חברות כנסת וחברי כנסת לחוד? למה? לא הבנתי. הרי זה הכל אותו מין, זה אנדרוגינוס, כל המדינה הזאת זה אנדרוגינוס. אז אין להם שום בעיה עם זה. אני לא יכול לגלל שיקום כלל. כל המעונות של הסגל, כל המעונות של הסגל בצבא, אסור לקצינים להיכנס אצל הנשים, הקצינות, וכן הפוך. למה הדרה? גם עכשיו היית סיפור שעשו להם לישון ביחד באותו אוהל, אחרי המקרה שקרה עם החיילת. כן, מה פתאום? זה חוק בצבא, שעשו לישון ביחד באותו אוהל. מה פתאום? מה זה הדרה הזו? זה אותו דבר. הכל רמאות במדינה הזו. פוליטיקה. זה לא פוליטיקה, זה רשעות. איזה פוליטיקה. אבל כמו שרואים שכל העולם צבוע בקשר לסוריה למשל, אז אנחנו רואים אותו דבר בארץ, שכולם פשוט. מתלבשים על החרדים הדתיים. ודאי. אז איך זה פרס כל העם הזה שאת ודאי. את ידי ככה לעברים, גם ה... ודאי. כמה נהגות אותו מפגש? למה? הצהרת נשים. אני תעשת לסתם. כמה מנהלי בנקים יש? ומנהלות? קצת, הצהרת נשים. הדברים יותר את נושא. כמה מנכלים ומנכליות? מה פתאום? מה זה הדרת נשים? מה פתאום? זה הדרת השכל מה שאמרת עכשיו. לפי התורה נקנה לאישה בינה יתרה. בינה, לא זה לא... ודאי, אז ביבי היה צריך לבנות מיד את ה... מקום לציפי. ולתת את זה לביבה. מה פתאום? הוא היה צריך לתת דוגמה אישית. שזה רגש. שהוא לא מדיר נשים. דוגמה אישית. כמה יש לו חברות כנסת אצלו במפלגה? מעט מאוד. הדרת נשים. המשכורת שלה, יש לה מפלגות. כן, המשכורת והפנסיה עכשיו שכמעט הורידו לה. בקיצור, כל המדינה הזאת זה הדרה אחת של נשים. קוראים לזה שוביניזם.
רק היהדות דואגת לאישה. כל כבודה בת מלך, היא הבבאי. היא הבבאי, עושים מהגברת מלך, מלכה. אז איך את לא כינו את כמה, אתה לא יודע, אתה לא יודע, אתה אתה יודע מה גם? גם בילודה יש יותר גברים ממה שיש נשים. זה גם בעיה. יש יותר נשים בעולם אבל. אינפלציה של נשים.